ערב טוב בעזרת השם, נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה להצלחת תלמידי ישיבת תורת עציון ותלמידי מכינת עוז שלמה. הערב הגיעם לרפואת הרב חיים מאיר בן מילקה מהרה. ולעילוי נשמת הוריי בחמים מנוחתם עדן. ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם עץ ואבן כסף וזהב אשר עמהם. התורה גודרת את השיקוצים מבפנים עם עץ ואבן, וזהב מתנוצץ ממעל לסמות את העיניים, ואין תוכו כברו. בכסף וזהב מצפים עץ ואבן ומושכים ברשת את כל בני חלד. ולזאת מזהירה התורה ואומרת, פן יש בכם שורש, פורה, ראש ולענה. דיינו שבקרב הלב פנימה כבור שורש עמוק של רדיפת ההבל. והיה בשומעו את דברי העלה הזאת, ובכל זאת יתברך בלבבו שלום יהיה לי, למען שפות הרבה את הצמאה. אומר הרמב"ן, הצמאה זה התאווה, לא יובע השם סלוח לו. אדם שאומר שלום יהיה לי ולא מתפעל מהברית והעלה שהקדוש ברוך הוא מצווה ונמשך אחרי תאוותיו, השם לא יובה לו, כי אז יעשן אף השם באיש ההוא, והוא נחרט מהעולם הבא. תקוות האנוש זה אם לבבו שלם עם השם, וגם אם לאדם יש צמאון תאווה, בכל זאת הלב לא יניח לו להמשיך יותר עוד, ויקה לבבו בקרבו לבקר את מעשיו. זאת אומרת, אדם גם שנמשך אחרי תאווה, אם יש לו לב שלם עם השם, אז לא ייתן ללב למשוך אותו יותר מדי, אלא צריך שהלב יקה בקרבו לבקר ביקורת לעשות על מעשיו. אדם כזה יש לו שורש בתשובה, כיוון שהלב כבר מרגיש מה יהיה סוף דרכו. אבל מי שאומר בלבבו בשרירות ליבי אלך, מלבד צמאון של התאווה שכבר יש לו, יימשך בהמשך ליבו לתאווה שגם עתה הוא שבע ממנה ואינו מתאווה. וזה מה שאומרת התורה, למען שפות הרבה את הצמאה. הצמאה אמרנו זה התאווה, הרבה הוא כבר רבה, ובכל אופן זה יצטרף ביחד והוא ירד לטמיון. מאחר ואין לו לב לבקר את מעשיו, אז כבר לא יהיה לו שורש לשוב בתשובה, ולכן השם אומר שהוא לא יובה לסלוח לו. לכל העולם יש סליחה, גם לאחיו הרשע, גם למנשה, אבל האדם שאומר שלום יהיה לי, הוא לא מתפעל. הוא שומע, יש כללות, יש תוכחות, יש הכל, לא מדבר אליו. אם זה לא מדבר אליו, שידע שלא יובה השם סלוח לו. היוצא מזה, מי שאינו מפחד, ורק אומר שלום יהיה לי, לא ניתן לסליחה. והנה לא נעשה שקר בנפשנו, ונראה את מצפון נפשנו, ובו אנחנו יכולים לראות את המצפון. האם אנחנו מפחדים מהעלה ומהברית, או שאנחנו לא מפחדים?
אם אנחנו רואים את דברי העלה, שדברי העלה אלה עושים שמות, כי מי קורע את כל הלבבות? מי שופך את דמנו בראש כל חוצות? רק דברי העלה הזאת. כשאנחנו עוברים על דברי תורה, כל מה שבא עלינו בפרט ובכלל, זה הכל רק ממה שאנחנו עוזבים את דרך השם. יש מעשה עם החפץ חיים, שפעם אחת סוחר מסין בא לקנות באירופה בדרך, הוא עבר דרך ורשה לרדין, והוא הגיע לחפץ חיים, אז הוא שאל אותו מה קורה בסין. אז הוא אומר לו, היהדות במצב קשה, קשה למצוא מניין, שמירת שבת, כשרות המטבח, שחיטה. נו, אומר לו חפץ חיים, זה מצב עולמי, בכל העולם יש בעיות כאלה, באוסטרליה, באפריקה, בכל מקום. שואל אותו, ועל מה מדברים בחדשות בסין? אז הוא מתפלא, מה לחפץ חיים על חדשות, מה קורה בסין? אז הוא אומר לו, לפני שיצאתי, בנו סכר גדול שם להפשיר כמה אדמות חקלאיות, והסכר פרץ ושטף 100,000 סינים שמתו מהשיטפון. אוי וי, אוי וי, אמר החפץ חיים. וזה צריך לעורר אותנו. אז אותו יהודי מתפלא, אומר לו, כבוד הרב, אני דיברתי איתך על המצב של היהדות, לא התפעלת כל כך. אמרתי לך שמתו 100,000 סינים, התפעלת כל כך ואמרת אוי וי, אוי וי. מה קורה פה? אז הוא אמר לו, אתה בטח עברת דרך ורשה לפה, נכון? בוורשה יש 1,000,000 גויים, שליש מתוכם יהודים. אם עומד אדם במרכז העיר ומדבר ביידיש, עם מי הוא מדבר? אומר, בטח, הוא מדבר ליהודים. אבל הרוב שם הגויים, הוא אומר לו, כן, אבל הגויים לא מבינים יידיש. אם הוא מדבר יידיש, הוא מדבר ליהודים. אמר לו, זה בדיוק מה שרציתי שתשים לב. כשהקדוש ברוך הוא שוטף 100,000,000 סינים, הוא מדבר אלינו. סינים מבינים למה הם נשטפו 100,000? הם לא יודעים למה נשטפו. אבל הקדוש ברוך הוא לעורר אותנו, אז הוא מראה לנו, במקום להקות אותנו, הוא מכה את הגויים. ואנחנו אמורים ללמוד מזה. אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. על ידי זה שתראו מה אני עושה בעולם. תבינו מה יכול לבוא לכם, על פי העלות והכללות והתוכחות, שתדעו. אז אני מקרב, כשתדעו שיש חדשות בעולם, זה לא נאמר לשם, זה מדברים ביידיש בשבילנו. מי לוקח בכלל מה שקורה מסביב כאילו נוגע אליו? אוי מסכנים קרה כך, אוי מסכנים קרה כך. כל המסכנים האלה נכון, מסכנים. אבל זה גם מעוטט לנו, לכל אדם ואדם מישראל. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. וזה הדרך שהוא מדבר. אין היום נביאים. היסורים מדברים איתנו. בכל זאת רואים שהאדם זה לא נוגע לבשרו ממש. והוא אומר שלום יהיה לי. נכון, הוא מסכן ואלה מסכנים, אבל אני שלום יהיה לי. אבל מי שנגע בו אפילו בקצה מטה הזעם יודע הכאב מה נורא. ואם נתבונן, טוב, אתם צעירים, אבל אם נתבונן ותשאלו את הזקנים, לפני שנים, בעת שהיה עוד פחד אלוקים שולט בבתי הכנסת, כשהיו מגיעים ימים נוראים, והיו מכינים עצמם לקום באשמורת לסליחות, היה מוכיח בא לפתוח מעט את ליבות בני ישראל, שהלבבות כבר לבד היו מלאים פחד אלוקים, ובזיק קטן, בניצוץ קל מפיו, כבר נגע במטמון של אש להבה שהייתה בתוך ליבותם. אבל מה נאמר עתה ומה נדבר? העיניים חשכו מראות, איך נסתמו הלבבות, איך הוקל הדעת,
וכמה הגיעות אנחנו צריכים להתייגע ולא מוצאים דרך איך לפתוח את הלב אפילו כפתחו של מחט. אם כי אנחנו יודעים כמו אבותינו שימים נוראים זה ימי הדין והמשפט והם מגיעים והגיעו ואנחנו גם אומרים סליחות, אבל איפה הפחד? איפה הבחיות? כל המעשים כגוף בלי נשמה. ועל זה יש להמליץ, שומע תפילה, עדיך כל בשר יבואו. שומע תפילה זה בקשה מהלב, כיוון שתפילה זה מהלב לעובדו בכל לבבכם. אבל מה אנחנו אומרים? שומע כל בשר, עדיך כל בשר יבואו. באים עם בשר בלי רוח פנימית, בלי רגש, בלי יראה. בשר הגיע לסליחות, אבל איפה הנשמה? איפה פחד אלוקים? השנה הזאת עברה 13 חודשים, 55 שבועות, 9,240 שעות, 554,400 רגעים. הקדוש ברוך הוא השפיע לנו את כל זה, חיים, בריאות, מזון. ועל מה הוצאנו כל זאת? בעיקר על מה הוצאנו כל זאת? במילוי רצוננו ועבודת בשרנו, ואת פיו מרינו. אבל אנחנו נמצאים פה בפני בחורי ישיבות, איך אפשר להגיד את פיו מרינו? מה, אנחנו לא לומדים תורה, לא מקיימים מצוות? תכף נברר. ועכשיו אנחנו ניגשים ומבקשים שהוא ימחק לנו את כל אלה, ואין רגע בלי פגע, בלי חטא ועוון, ואומרים לו, לא בחסד ולא במעשים באנו לפניך. אז איך אדם לא מתבייש? שהוא בא בידיים רקניות, דרך השער, מקיש בפעמון, הולך בקומה סקופה, ואומר, ריבונו של עולם, באתי לפניך, והבאתי הרבה מזומן, לא בחסד ולא במעשים, כדלים וחרשים באנו לפניך. איזה חוצפה. בא בלי כלום, באתי, הנה אני פה. קדימה, תסלח. הפסוק אומר, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. הספורנו כותב, ושבת עד אדוני אלוהיך. זאת אומרת, התשובה צריכה להיות שאנחנו עושים תשובה כדי לעשות את רצון הבורא בלבד. וזוהי התשובה שאמרו חכמים שמגעת עד כיסא הכבוד. ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום. אבל לא מצוות אנשים מלומדה כמו שעשית עד עתה. נמצא שאפילו בעת שאדם מקיים את כל התורה כולה עם המצוות בדקדוקים, עד שלא ניתן אפילו להצביע על שום חטא שהוא נכשל בו, מי יכול להגיד שהוא קיים את כל עשה שבתורה ולא עבר על שום לא תעשה שבתורה וקיים את כל המצוות בדקדוק? ונגיד שנמצא אחד כזה, אי אפשר להצביע על שום חטא שנכשל בו. אז על מה יחייבו אותו תשובה? על כל פנים, מכיוון שעד עכשיו העבודה מתוך הרגל ומצוות אנשים מלומדה, זה מחייב ומצריך לשנות את דרכו ולשוב בתשובה. כמו שמצינו שהנביא ישעיה מוכיח את דורו בדבר הזה, שאפילו שהם עושים את כל המצוות, ההרגל שולט עליהם. וכך הוא תובע אותם ומוכיח. ויאמר אדוני, יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כי בידוני, וליבו
רחק ממני, ותהי יראתה מותי. אז מדברים על יראים. ותהי יראתה מותי, מצוות אנשים מלומדה, זאת אומרת עושים הכל מכוח הרגל. לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה הפלא ופלא, פירושו מכות על מכות יקבלו העם הזה. חכמים אומרים שהעונש חמור עוד יותר מכל התוכחה, וכל זה מפני שהמצווה שמקיימים מצוות אנשים מלומדה. בלי רגש, בלי עיון בדבר, בלי התחדשות. כתוב אשר מצווך היום, כאילו קיבלת את התורה היום. איך ילד מחכה לבר מצווה? מתי הוא יניח תפילין פעם ראשונה בחיוב? זה חידוש בשבילו. ואחרי זה הוא כבר מניח תפילין אותו דבר. היום הוא מניח אותו דבר. אנשים בני 30, 40, 50 מניחים כמו בבר מצווה. איפה זה? מצוות אנשים מלומדה. מישהו מתעטף בתלית, וזה לא מצוות אנשים מלומדה. והעניין מובן לפי קביעת חכמים זיכרונם לברכה, ששגיגת תלמוד עולה זדון. מתלמיד חכם תובעים על השגגה כמו על הזדון, משום שאצלו הסח הדעת שמביא אותו לשגגה הוא גופו זדון. גם לצד החיוב, אם הוא כן עושה מצוות ובכל זאת הוא מתעלם לחשוב על מחשבת המצוות, את הכוונה למי הוא עובד. הרי מצוות צריכות כוונה, כמו שפוסק מרן. אז נשארת המצווה בגדר של מצוות אנשים מלומדה, כפי שאנשים פשוטים עושים אותה, ולכן התביעה כנגדו גדולה וחמורה הרבה יותר. ממשיך הספורנו ואומר, ובכל נפשך, אחרי שהוא אמר, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום אתה ובניך, אומר בכל לבבך ובכל נפשך, שלא תמנע מזה נפש המתאווה כשאתה מכיר את גודל העניין. היינו שתנקוט בידך ההפך המידה של מצוות אנשים מלומדה. אתה חייב בכל נפשך לקיים את התורה והמצוות. אפילו שיש לך נפש מתאווה, אבל כשאתה מכיר את גודל העניין שאמרנו עכשיו, אתה צריך לנקוט הפך המידה של מצוות אנשים מלומדה. כשאתה מכיר את גודל העניין של המצווה, אז לא תמנע את הנפש המתאווה בקרבך לעשות מעשים טובים ביתר שאת. ולעולם אל יהיה אדם מסתפק ושבע רצון ממעשיו, אלא תמיד ישאף למעשים נכבדים ביותר ממה שעשה עד כה, וגם לעשותם באופן הנעלה ביותר. אבל אם לאיש חסר כוח השתוקקות לזה, זה מוכיח שלא עשה את התשובה הנכונה. גם אדם שעשה תשובה עכשיו ואמר שהוא חוזר בתשובה, מתחרט על העבר ומקבל על העתיד, אם אין לו השתוקקות מרגע שהוא קיבל על עצמו והוא משתנה לגמרי, פירושו של דבר, אני לא אותו דבר, זה לא אותה גישה, לא ללימוד, לא לתפילות, לא לכל דבר. אם זה לא השתנה, הוא לא השתנה והתשובה אינה תשובה נכונה. נמצא שגם האדם השלם יש לו לעשות תמיד תשובה, להוסיף באיכות המעשים הטובים שלו, ולהגיע שהשאיפה תהיה אך ורק לתורה ומצוות, שלא יעסיק אותו שום דבר אחר בחייו. רבנו סעדיה גאון היה עושה תשובה בכל יום. על מה הוא עשה תשובה? הוא לא עשה עבירות, והוא קיים מצוות. אלא הוא אומר, היום שלמדתי, מה שלמדתי היום לא למדתי אתמול, היום אני מכיר את הבורא יותר ממה שהכרתי אותו אתמול, משמע שאתמול עבדתי אותו בהכרה פחותה ולא כראוי לעבוד אותו. היום שאני מכיר אותו יותר ואני קרוב אליו יותר, אני מבין
כמה פיחות היה בעבודתי אתמול. על זה הוא שב בתשובה. אז איפה אנחנו? ואיפה תשובתו של רבנו סעדיה גאון? הפסוק אומר, אדוני אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. הגמרא בראש השנה יוצאן אומרת, ורב חסד מתה כלפי חסד. נושא עוון מה זה? מעביר ראשון ראשון. ומבואר בראשונים שכל זה מדובר על דין של העתיד לבוא, ולא על הדין של ראש השנה. רב חסד זה לא בראש השנה, זה לעתיד לבוא. וכך מובא בפירוש בהשגות הרעבד להרמב״ם בהלכות תשובה פרק ג' הלכה ה'. ובטעם הדבר שחלוק הדין דל עתיד לבוא מהדין של ראש השנה, פרש הרשב"א שההנהגה זו של הטיה כלפי חסד אינה אלא בעת הדין לעתיד לבוא. למה? כי אז כבר לא יוכל אדם לתקן את מעשיו. זהו. אבל עכשיו בראש השנה דלתי תשובה פתוחים לפניו. ומחסדי השם יתברך שהוא תולה לו עד יום הכיפורים בעשרת ימי תשובה. אבל ההנהגה של הטיה כלפי חסד אינה שייכת לדין הזה. כי יש לך את האפשרות עכשיו לחזור בתשובה ויכופר לך. למה אתה מחכה? למה צריך להטות? עשה תשובה ותגמור את הסיפור. מכל זה מובן כמה צריך אדם ללבוש חרדה אם אינו שב בימים האלה, כי זוהי סגולת הזמן. חסד השם יתברך שממציא את עצמו אלינו עכשיו, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב, כדי שתועיל לתשובה ותתקבל סליחה וכפרה. ואם אדם לא מנצל את הימים האלה שתועיל לו התשובה ואינו משתמש בסגולה הזאת ומשיב רקם את היד הפשוטה לקבל שווים, הוא לא ראוי לחסד, כי הוא מזלזל בכל ערכו של הדבר. אם השם ממציא את עצמו ובעד אליך ורוצה לתת לך תשובה ואתה לא מושיט לו את היד ומסכים לעשות תשובה, איזה חסד מגיע לך? על מה יסלח לך אם אתה מזלזל בדבר? מסבירים את זה על פי משל. אבא שלא ראה את בנו שנמצא במדינת הים שנים רבות, שלח לו מכתבים, ביקש מאנשים שיפנו אליו, שיחזור אליו, שיענה לו, לא שומע מהבן כלום. הצליח לברר איפה הוא נמצא, במה הכתובת, וחצה את הים, והגיע עד אליו, ובאמת על הדלת כתוב שם של הבן. הוא דופק בדלת, לא עונים, דופק, דופק, חצי שעה, לא עונים. דופק אצל השכן, אולי אתה מכיר אותו, ראית אותו, אומר כן, ראיתי אותו לא מזמן, הוא עלה מהמכולת. ממשיך לדפוק חזק חזק, פתאום הוא שומע קול מנומנם. אז הוא אומר לו, תפתח, אבא, אבא פה. אז הוא שומע קול שעונה לו מבפנים, פשטתי את כותונתי, איככה אל בשנה, רחצתי את רגליי, איככה אתה נפם, אבא אני עייף, פעם אחרת, ביי. איזה חוצפה. אבא שלך בא מעבר לים, מגיע עד אליך, לא ענית לו למכתבים, שום דבר, שיגר אליך אנשים, לא עזר, הוא כבר בדלת, דופק, מה אתה עונה לו? אין לי כוח בשבילך, אני פשטתי כבר, אני עם פיג'אמה, אני כבר במיטה, אין לי כוח. זה בן רשע מרושע. הקדוש ברוך הוא שולח לנו איתותים, לא מבינים, מעורר אותנו לתשובה, מביא לנו מעשים לראות, שמועות, ידיעות, לא עוזר, לא חוזרים. מגיע בעשרת ימי תשובה, דרשו השם בהימצאו, דופק בדלת, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי, יונתי תמתי, כמה הוא מבקש,
פתחי לי. מה עונים לו? אין לי כוח לעשות תשובה. פשטתי את קוטנתי. אין לי כוח לעשות תשובה. זהו, זה אני. מה לעשות? אין לי כוח. תשובה זה מחייב הרבה, אין לי כוח לזה. אני דתי, מספיק דתי, דתי. מה אתה מבקש ממני? יותר מדי. כל מה שאמרנו פה זה מוגזם, זה יותר מדי. זה היה בזמן הנביאים, בזמן התורה, וזה. אני נמצא ב-2019-20. אנחנו עכשיו לא פנויים לזה, יש לנו הרבה דברים לעשות וזה. זה רשע מרושע. אדם כזה יכול לקבל סליחה? אדם כזה יכול לבקש כפרה? אם אתה לא פותח את דלתי הלב, פתחו לי פתח, הוא אומר, רק אם תפתחו לי פתח כחודו של מחט מפולש, מצד אל צד בתוך הלב שלכם, אני אפתח לכם כפתחו של אולם, פירושו פי מיליונים. אני אתן לכם סייעתא דשמיא. אתם יודעים מה זה אומר? זה מחריד. אם אדם פותח פתח כחודו של מחט, השם פותח לו סיוע מן השמיים פי מיליונים. מי שלא נפתח לו סיוע פי מיליונים, הוא לא פתח עדיין פתח כחודו של מחט מפולש. מצד לצד שיכנס האור האלוקי פנימה לתוך הלב. למה? כי המידות מעכבות. יש לו תאווה ויש לו עצלות ויש לו כבוד ויש לו גאווה ויש לו ויש לו ויש לו. הוא מעובה במידות רעות שלא נותנות לאור האלוקי להיכנס. הוא לא ענב, הוא לא צנוע, הוא לא שקט, הוא לא נדיב, הוא לא זריז, הוא לא שמח, תמיד לא מרוצה. נו, איך הקדוש? אומר, תפתח לי, תפתח, תראה מה אני אתן לך. קח לדוגמה את אברהם אבינו. אברהם, מהאדם הראשון עד נוח 10 דורות שהיו בהם מכעיסים, לפני הקדוש ברוך הוא עד שהביא עליהם את המבול, לא הבינו. מנוח ועד אברהם 10 דורות שהיו בהם מכעיסים לפני הקדוש ברוך הוא, עד שאברהם אבינו נטל שכר כולם. מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא משפיע שפע של סייעתא דשמיא על כל העולם. כל מי שרוצה יכול לקבל, תפתח את הלב, תקבל. כל הלבבות היו סגורים. 10 דורות, 10 דורות. בא אברהם, פתח את הלב שלו לקדוש ברוך הוא ומצאת את לבבו נאמן לפניך. שפך לו הקדוש ברוך הוא בקונוס את כל הסייעתא דשמיא של כל העולם ללב אחד. ללב של אברהם שהפיץ את האמונה בכל העולם, הוא קיבל סיוע אלוקי כנגד כל העולם והצליח להשפיע על העולם כולו. הוא אבי האמונה המונותואיסטית בכל העולם כולו. זאת אומרת, אם אתה פותח פתח, הקדוש ברוך הוא נותן לך סייעתא דשמיא לאין שיעור, לאין שיעור. אז זאת אומרת, מי שמזלזל בימים האלה ולא מנצל את הגעתו של הקדוש ברוך הוא, והוא פושט את יד ימינו, איי איי איי, כמה זה מוסר. הפותח יד, הקדוש ברוך הוא פותח יד, נותן יד לשווים. הייתי בהרצאה בארצות הברית, בית כנסת של פרסים. היה שם תימני בשורה ראשונה. הסתכלתי עליו במשך שעתיים שדיברתי. בתום השעתיים, כשהרגשתי שהוא מבושל מספיק, היה לי קוסטי. אמרתי לו, סליחה, אתה מוכן לבוא רגע? מה אתה רוצה? הוא שואל אותי. אמרתי לו, יש לי פה תה, אני לא רוצה לשתות, אני רוצה לתת לך לשתות. הוא אומר לי, תודה, אני לא מעוניין. אמרתי לו, אבל אין דבר, בוא תיקח. בוא, יהיה לך זכות, תיקח. לא, אני לא רוצה לשתות. טוב, אני מתעקש, מחזיק את היד ככה. אחרי עוד כמה שניות, אני כבר מחזיק את היד ככה. ואני אומר לו, בוא, כואבת לי היד, תעשה טובה, נו, בוא תיקח, תשתה. אבל אני לא רוצה. אמרתי לו, לא נורא, אפילו שאתה לא רוצה, אבל אתה יודע, היד שלי כואבת, אז בוא תיקח. בסוף הוא קם לקח. אמרתי לו, תשתה. בא לשתות, אמרת, דברך. אז הוא אמר, משהו כזה,
אמרתי לו, זה ברצה לשבת, אמרתי, תמתין, אל תשב, רק רגע. שאלה, כמה זמן אתה מכיר אותי? אמר, שעתיים. אמרתי לו, תראה, שעתיים אתה מכיר אותי, לפני כן אתה לא מכיר אותי, ואני פונה אליך עם כוס תה שאתה לא רוצה לשתות, ובמשך דקה אני מחזיק את היד, ואתה מרגיש שאתה מייבש לי את היד, ולא נעים לך, כולם מסתכלים שהיד שלי מתייבשת, ואתה לא רוצה לשתות, ובכל אופן קמת, כי לא נעים, הבן אדם מחזיק את היד, במשך דקה, תגיד לי, בן כמה אתה? אומר לי, 40 משהו. אמרתי לו, אתה יודע, שמגיל 13 אתה מייבש את היד לקדוש ברוך הוא, שהוא פותח את ידו לתת לך לשווים, שאתה שוב בתשובה, ואתה מייבש לו ככה את היד, אני אחרי דקה, הסכמת לשתות מה שאתה לא רוצה לשתות, והבורא עד עכשיו מחכה לך, אתה קולט מה עשית? חזר בתשובה. היום הוא נהג מונית ברחובות. יהודי טוב, מקפיד היום על קלה כבחמורה, ועמיד דור ישרים יבורך, יש לו נכדים כבר ונכדות. הכל מכוס תה, ודקה שהיד שלי באוויר. מה עם הקדוש ברוך הוא? פותח יד לקבל שבים, יורד עד לפה, דופק בדלת, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, כנסת ישראל, תפתחו. פשטתי את קוטנתי. איזה בושה, איזה בושה. מה עם כל ההטבות? אתה רואה בעיניים, שומע באוזניים, הולך ברגליים, מניע את האיברים, כל זה בחינם. איפה אתה מחזיר לקדוש ברוך הוא? בשביל מה באת לעולם? אתה בעל חי? או אתה נשמה שצריכה לעזוב פה ולחזור ולספר לקדוש ברוך הוא מה עשית כאן? בשביל מה באת? מצינו בתורה, עזוב תעזוב עמו. יש מצווה, אם אתה רואה את חמור שונא אחר רובץ בדרך, אתה צריך לעזור לו, עזוב תעזוב עמו. אבל מה? זה שיש לו את החמור, אומר, הועיל ועליך מצווה לפרוק, תפרוק. הוא לא עוזר לו. אז כתוב שהוא פטור. נגיד אני עובר באחד, אני רואה אותו שונא, שמצווה לסנותו כי הוא עבר עבירה, ומצווה לסנותו על פי התורה, ובכל אופן התורה אומר לי, תשמע, עזוב, תעזוב, עמו, עמו אבל. זאת אומרת, תעזור לו, לא לבד, תעזור לו. והוא אומר לי, תשמע, כיוון שהמצווה עליך, אז אתה תעשה את זה לבד. אם הוא אומר ככה, אני פטור, כי נאמר עמו. אותו דבר, מאחר והבעל דבר בעצמו לא חושש ואינו עושה שום פעולה להציל את נפשו, זאת אומרת אדם, לא חוזר בתשובה, לא עושה שום דבר, לא רק שהוא מעכב את הכפרה, אלא הוא מכביד את מידת הרחמים על עצמו. ואז השם לא עוזר לו. השם מוכן לעזור לך, בא לתאר מסייעין לו, בתנאי שאתה בא לתאר, אתה עושה את הפעולה הראשונית, אבל אתה לא עושה כלום. הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך, כי בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. ולכן נאמר, שובה ישראל, עד אדוני אלוהיך. אתה צריך להתחיל, שובה. ורבי מאיר אומר, בפסיקתא דרבי כהנא קפה, עד לא יתעוות סנגוריה קטגוריה. אתה יכול להפוך את הסנגור לקטגור. מידת הרחמים עצמה שלא תהפך למידת הדין. שובה ישראל עד אדוני זה רחמים, אלוהיך זה מידת הדין. תיזהר שלא תהפוך את מידת הרחמים לדין. אבל יש תחבולה על ידי תשובה ועל ידי יום הכיפורים. ועל ידי זה יש קטגוריה גדולה אם לא משתמש בזה והוא לא מקבל את הסנגוריה. עכשיו בואו נבין מה מצבנו. שאלו לחוכמה, חוטא מה עונשו? אמרה, הנפש החוטאת היא תמות. מי שחטא חטא בשגגה ימות. שאלו לנבואה, חוטא מה עונשו? אמרה, חטאים תרדף רעה. אין מה לעשות, חייב לרדוף אחרי מי שחטא חטא אחד, חייב לרדוף אחריו רעה.
שאלו לתורה. אמרה יביא חטאת והתכפר, צריך להביא קורבן, ואז עם התשובה התכפר לו. שאלו לקדוש ברוך הוא, אמר להם יעשה תשובה והתכפר. אז מה מבואר עד כאן? שמי שעבר על שוגג אחד, התורה אומרת יביא חטאת והתכפר, אז רואים שהשוגג הוא חמור ביותר, עד שצריך מיטה, והתורה אומרת תביא כפרה במקומך, קורבן. זה על שוגג. למזיד אין לתורה שום פתרון. מי שעשה עבירה אחת בחייו מזיד, אין לתורה פתרון, אין לי בשבילך, אין תשובה. רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו אמר, כי על פי שכל לא ייתכן תשובה, על פי שכל אין מצב לתשובה. אדם הרג את הנפש, אז מה הוא יגיד? סליחה, אני מתחרט על העבר, מקבל על העתיד, לא להרוג עוד. החזרת את המת, מה מועיל תשובה? על פי שכל תשובה לא מועילה. רק הבורא, לפני שברת העולם, הכין את המידה שנקראת תשובה, משבעה דברים שנבראו לפני בריאת העולם. שבלעדי התשובה העולם לא קיים, אדם היה חוטא דבר אחד, מת על המקום, לא נשאר אף אחד. אז השם הכין מראש את העניין של התשובה, ועקירת הרצון היא כעקירת החטא. אבל אם אתה עוקר את הרצון, אם אתה עושה באמת תשובה אמיתית, יש בזה הרבה פלפול, לא לעכשיו. מכל מקום, הקדוש ברוך הוא חידש חידוש בעולם, שקוראים לו תשובה. מי שלא מנצל את זה, מצבו חמור ביותר. וצריך לעשות תשובה, עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שהוא לא ישוב לזה החטא לעולם. מה זה תשובה? אתה תגיד, אוי סליחה ותמשיך עוד פעם, אוי סליחה ותמשיך עוד פעם. האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. תשובה צריכה להיות חד פעמית, ולעולם אתה לא חוזר, ושהשם יכול להיות העד שיעיד שאתה לא תשוב לזה שוב. ודבר כזה לא שייך בשוגג, כי איך ייתכן מצב שהוא לא ישוב לחטוא בשוגג, אפילו אם ייזהר ויקבל עליו דקדוק מרובה, מכל מקום ייתכן דבר. כי הרי שוגג זה בלי פשיעה כלל. ואדם יכול להיות שוגג בשגיאות מיבין. אז לכן יש שתי תחבולות לדבר. בזה אני מסיים רבותיי, תשימו לב, שתי התחבולות האחרונות לפני יום הכיפורים. אם אתם רוצים לעבור את הכל על הצד הטוב ביותר, אחרי כל מה שאמרנו. אחת, זה על פי האלשך הקדוש, והשנייה, על פי החידה בחומת הנח. אם אדם שומר את נפשו מזדון, זה האלשך הקדוש אומר, ישמר מן השמיים משגגה שלא יבוא לידי מכשול. אין אדם שוגג, אלא אם כן קדם לו מזיד. ומי שנשמר ממזיד לא ייכשל בשגגה. הקדוש ברוך הוא שומר אותו מן השמיים. כמו שפרשו על הפסוק, גם עבדך נזהר בהם בשומרם עקב רב, שגיאות מי יבין מן נסתרות נקני. אחרי שאתה נזהר עד קצה היכולת מכל מה שאתה יודע, גם עבדך נזהר בהם ושומרם עקב רב, אפילו הדברים הקלים ביותר, אז שומרים אותו ממכשול. אבל זה דווקא אם נשמר מכל ענייני מזיד, שאם לא כן לא שייך. וכאשר נזהר מן הכל, רגלי חסידיו ישמור. זה תחבולה אחת, להיזהר לא לעבור מזיד. יש עוד תחבולה אחת, זה להיות ממזכי הרבים. כי המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו.
היחידי מכל הצדיקים בעולם שהקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא שומר אותו מחטא בעצם מאותו מזכה הרבים, זה רק הוא. למה? כיוון שהוא מזכה את הרבים ורוצה להביאם לגן עדן, הקדוש ברוך הוא לא ייתן שהוא יהיה בגיהנום ותלמידיו יהיו בגן עדן. לכן הוא שומר עליו, כיוון שרצית לזכות אותם לגן עדן, גם אתה תהיה איתם. אז מוכרח שהוא ישמר מחטא. אז שומרים אותו מן השמיים, שלא ייקשל בחטא. שלא יזדמן לפניו שום דבר חטא. מובן, עד כמה נכון וכדאי הדבר להיות ממזכי הרבים, מלבד עצם העניין שבזה, שכל זכות הרבים תלויה בו, כמו שכתוב אצל משה רבנו, משה זכה וזיקת הרבים, זכות הרבים תלויה בו, כל מה שעשו ישראל הכל תלוי בו, וכל מה שעושים היום כל ישראל הכל זה זכותו, ככה מי שמזכה את הרבים, כל הזכויות שיצאו מהם שייכות לו. ואדם שנמצא בציבור, בעוד אם הוא נמצא בישיבה, ואם הוא ראש ישיבה, זכות הרבים שומרת עליו שלא ייקשל בחטא. כל זה מדובר שהוא לא רוצה לחטוא. את הבחירה לא שוללים ממנו. אבל אם אדם ירצה לעבור עבירה אפילו במזיד, אף אחד לא מונע אותו. אבל לא ימציאו לפניו מכשול. זאת אומרת, מי שמזכה את הרבים באמת, זכות אבותם מסייעתם וצדקתו עומדת לעד. כל יחיד שעולה ומתחזק הוא מועיל לכולם בתורה במידות וביראת השם. זאת אומרת, כל בחור ישיבה שהוא בעצמו מתחזק לבד, גם זה משפיע על אחרים. כשרואים שהוא השתנה וקיבל עליו הנהגות חדשות מועילות בהשתוקקות, והוא עושה את הכל ברצינות עם כוונות, לא בהרגל, לא מצוות אנשים מלומדה, זה משליך על האחרים, וכל מי שילמד ממנו, אפילו בדרך חיקוי, כנעת סופרים תרבה חוכמה, כל הזכויות מצטברות אצלו, אפילו שלא דיבר איתם, כל שכן הם השפיע עליהם, ואמר בוא אני ואתה נעשה כך, בוא נקבל עלינו כך וכך, וכל מי שעושה ומסייע ומוכיח ומשפיע, זכות הרבים תלויה בו. אז לכן צריך שהקבלה תהיה כהוגן עד שיעיד עליו יודע תעלומות, והעצה הגדולה ביותר זה זיכוי הרבים, כיוון שהזכויות שלו נכפלות בכל הזמנים וכפי מספר האנשים והפרי פירות שלהם עד סוף הדורות, וזו שמירה הכי גדולה שיכולה להיות לאדם. אם כן, לסיכום, היות ואנחנו נמצאים כרגע בימים ספורים ליום החתימה הסופית, ואם אנחנו בינונים, אז ניתנו לנו הימים האלה בשביל שאנחנו נוכל לשנות את המצב. ומסתכלים על הנטייה שלנו, איפה אתה נוטה? האם אתה נוטה באמת בלבך לשנות דרך לכיוון החיובי האמיתי? או שאתה במקום, או שחלילה הפוך. פן יש בכם שורש, פורה ראש ולענה. אם לבבו פונה מעם השם, אפילו מהפנייה היא כלילה בתוך הלב, לא נרגשת בחוץ. אבל כבר פונה, עליו נאמר כל הפרשה, כי אז יעשן אף השם, והשם לא יסלח לו וכו', על פנייה בלב. וכיוון שהלב יכול לפנות ימינה ושמאלה, כמו שאומרים, אז כיוון זה מסור בידינו והבחירה בידינו, חייב אדם להטות את עצמו לצד הנגדי, לברוח, הביא רץ למצווה ובורח מן העבירה. אפילו מצווה קלה, תרוץ, תרוץ. למה? כי מצווה גוררת מצווה. ואם אתה נוטה לעבירה, היא תגרור אותך לעוד עבירה, ומי יודע איפה אתה תעצר. לכן, היום יותר קל כשנמצאים בקבוצה, אז צריכים כל אחד לחזק את השני, ובפרט שנמצאים במקום קדוש ולומדים תורה.
והסביבה היא טובה, לכאורה אין סיבה שאחד ייפלט החוצה, או שהלב שלו יפנה למקום אחר. לכן נצלו את הזמן שאתם נמצאים כאן, ותחליטו החלטות נבונות. האמת שזה קצת קשה, כי 1,000 נכנסים למקרא ורק אחד יוצא בסוף להוראה מ-1,000. לא כולם מצליחים לטפס, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. לעלות בהר השם זה קשה, קשה, אבל בכל אופן יש כאלה שמצליחים לעלות. אבל מי יקום, מי יעמוד שם, מי יוכל להיות בראש הפסגה לאורך זמן, עד שיגיע מועדו לתת דין וחשבון לפני בורא עולם. זו עבודה, אבל בשביל זה נשלחנו מפה. הנשמה ירדה לפה להיכנס לגוף העכור, רק למטרה הזאת, לא באנו בשביל לנגב חומוס. אז לכן, אם אתם הבנתם את מה שאני אמרתי, אני מאחל לכם שתצליחו לעשות תשובה אמיתית, ושבעזרת השם תחתמו בספרם של צדיקים גמורים, אמן. למי שיש שאלות, בבקשה. כן, יש שם, תן לו בבקשה מיקרופון, הוא עומד שם. שלום הרב. שלום. אני רוצה שואל עם הרב, יש לו הוכחה חותכת למציאות הבורא. אוי, עוד פעם. רק בישיבות שואלים את זה, מה קרה לכם? חשוב. למי זה חשוב? לי. לך זה חשוב, אוקיי, אתה כנה. אני יכול לענות לך בפשטות, אני יכול בלוגיקה, אני יכול בכמה שיטות. בוא נתחיל עם הפשוט, ואם תבין את הפשוט, אז לא תטריח אותנו בדברים יותר. אם אתה הולך החוצה עכשיו, ואיך שאתה יוצא את הסף, אתה מוצא שטר 200 שקלים, תחול, תחול. אתה עולה במדרגות, עוד 200 שקלים. אתה מגיע לחדר, בסף 200 שקלים. אתה מרים את הסמיכה, 200 שקלים. מזיז את הקרית, 200 שקלים. ניגש לארון לתלות את החולצה, 200 שקלים. הולך לעשות קפה, ליד הקומקום, 200 שקלים. איפה שאתה זז, נוסע הביתה, איך שאתה מגיע לאוטובוס, על המדרגה הראשונה, 200 שקלים. מתיישב על כיסא, 200 שקלים. יורד מהאוטובוס, 200 שקלים. מגיע לסף של הבית, 200 שקלים. זה מקרה או לא? לא, אבל זה מישהו שרוצה לעשות לי טוב. מה? רוצה להחזיר חובות. מה? מישהו מחזיר לי גניבה. יפה מאוד. ענית כבר, לא צריך לדבר עליו. אם הבנת, אז יש פה מישהו שתכנן הכל. עכשיו, מי לקח את כל הנימים והברידים והגידים ואת הבשר ואת העור ואת הדם ואת המשאבות ואת המנופים ואת העיניים ואת הכל וריכז אותם וסידר ועמיד אותך פה עם מיקרופון שתשאל מי עשה את זה? פוקס? מקרה? מי עשה את זה? קדוש ברוך הוא. תודה רבה, אז מה אתה רוצה עוד? תודה רבה הרב. תהיה בריא. שאלה נוספת. תן לבחור פה, הנה כאן עומד בלבן. שלום הרב. שלום. אני רואה הרבה פעמים צופה בהרצאות שלך ביוטיוב, והאמת אני חייב לומר שאני נהנה, אבל יש כמה דברים שמפריעים, ורציתי לשאול אותך. הרבה פעמים נראה שאתה ביחסים שבין תורה ומדע ולוגיקה, אתה לפעמים קצת מביע קצת זלזול בצד הנגדי.
לדעתי זה לא מוצק. אני רוצה לשאול אותך למשל, למה אתה עושה סיבוכים וכל מיני דברים שהם לא נכונים, הצד השני אולי לא מכיר אותם, ותן דוגמה למשל, בהרצאה אחת שלך אמרת שדרווין הוא גם סבר את המפץ הגדול, למרות שהוא לא קשור כל כך לתיאוריה הזאת, אבל בעוד הרבה דברים שזה נראה כאילו גם אתה מביע זלזול באבולוציה ובכלל בכל מיני תיאוריות קוסמוגניות שמדברות על ההיווצרות שלנו. רוצה לשאול באמת למה הזלזול הזה מגיע? תראה, דבר שהוא לא אמיתי צריך לזלזל בו. אם יבוא אדם מזויף והוא אומר שהוא דוקטור, ואני יודע שהוא לא דוקטור, אני צריך להתייחס אליו כדוקטור? צריך לכבד אותו כדוקטור שלמד ויודע? תיאוריות. תיאוריות זה לא אמת. נדחו, ובארצות הברית אתה יודע יש את אלה שהם יוצאים נגד האבולוציה ומוכיחים אותה, ויש ספרים שלמים. בעצם זה שאתה קורא ואתה רואה שבזה, ויש דברים שדרווין התחמק מהם ולא ענה עליהם. יש ספר עכשיו שיצא חדש של ישראלי פרופסור שדוחה אותו על הסף מכל הסיבות. אם אתה רוצה אני אגיד לך אפילו עכשיו מה שם הספר, אני רשמתי לפניי, עיינתי בו קצת, אבל אם תרצה ואני אמצא את זה רגע אחד, אז אולי עזרתי לך במשהו שתוכל לראות למה צריך לזלזל. רק שנייה. יש לי, אתה יודע, הקדמה יפהפייה, אולי אתה תראה לו בינתיים את בית ברבור, את הפתיחה של בית ברבור, אז תראה איך אני מתייחס. דרך אגב, אחרי הפתיחה הזאת שאתה תראה, אני אספר לך סיפור מה שהיה לי. הנה, פרופסור דיוויד גלרנטר מאוניברסיטת ייל, השתכנעתי שהתיאוריה של דרווין נכשלה, המינים הופיעו בבת אחת. עכשיו, אם אתה רוצה שאני אתן לך את הלינק, אם תיתן לי... אז לא אומר לי כלום בעצם. לא, אתה תקרא. אתה לא רוצה לקרוא? לבינתיים מה שאני יודע, שתיאוריית האבולוציה נתמכת על ידי... לבינתיים היא מסבירה הכי הרבה ממצאים בדרך הקצרה ביותר. לכן, באמת... טוב, לא צריך להתווכח, אני ואתה לא נתווכח. תווכח עם הפרופסור דיוויד. בשמחה. דבר איתו, יש טלפון, צלצל לב, תגיד לו איך אתה מזלזל. הרי אני מבין אחרת. אוקיי. מה התואר שלך? מה התואר שלך? תלמיד, מה? תלמיד. אז אתה מזלזל בפרופסור, כי אתה אומר, טוב, זה לא, לא, מה זה פרופסור? הוא אומר, אבל אני, לאור מה שאני יודע... לא זלזלתי בפרופסור. נראה לי שאתה להפך, אתה זלזל את הסיפור. אני מזלזל, כן, אני מודה שאני מזלזל. אוקיי. אבל אתה עשית אותו דבר עכשיו, בלי להכיר את הבן אדם. לא, לא, לא עשיתי אותו דבר. אמרתי שאתה לא הבאת לי שום טענה בעצם. אני לא צריך להביא, אני אומר לך שיש פרופסור, למה שאני צריך להביא? אם הם בדקו בעצמם, אתה מבין, והם מביאים את הראיות, והם זה התחום שלהם. הוא בעצמו היה פעם חסיד של התיאוריה, אבל בסוף הוא כותב, השתכנעתי שהתיאוריה של דרווין נכשלה, וכל המינים באו בבת אחת, ולא באבולוציה ספונטנית, וזה לא מוטציות, ולא קשקשת. זה פשוט הכל נעשה בבת אחת, כמו שכתוב בתורה. אבל הוא לא בא מכוח התורה, הוא בא מכוח הידיעות שיש היום בבריאה. עכשיו בוא תראה איך דרווין מסביר בעצם את מה שאתה מאמין. בבקשה. היה פיצוץ. נוצרה סערה. אחר כך עוד אחד, עוד סערה. בינתיים נוצרה אוזן. שני חורים של אף. וככה זה התערבב, התערבב, ו... עין! עכשיו גם עין מחכה, מה לך? בסוף היא רואה עוד עין שמה מרחק שנות אור, אומרת לה בואי בואי, א' קורא לגימל, וגימל קורא לדלת, ודלת קורא לאי. Ha ha ha!
חשבתי שהם לא יודעים כלום, היום אני יודע שהם יודעים כלום, כלום, כלום. למה אני צריך לראות על שבועיים? מתי שעשר שנה הארץ יבוא אליי, פתאום יש מישהו מלמעלה, להגיד לי, אדוני, מה אתה רוצה לא להיות אבד? תן לי תנאים. אני בחמש דקות לכל שכנע בן אדם סתום שיש בורא לעולם. הבורא עצמו, איך הוא נברא? ואיפה הוא בא? עכשיו 2000 שנה, ככה הוא שונא אותנו? שנאת חינם activities. My response is our people is continuing their road to Jerusalem, the capital of our independent Palestinian state. To accept or not to accept, let him go to hell. שיביאו את המדענים עכשיו שיתמודדו עם זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כל כך פשוט, כל כך פשוט. למה להיות קוף? למה לטפס על העצים? למה? תודה. ובכן, לעם ישראל יש תורה. התורה הזאת ניתנה במעמד הר סיני, במעמד של מיליונים, גם העולם כולו, לא רק אנחנו. התורה הכתובה היא 5780 שנה. זאת אומרת, יש לנו את התורה הזאת מההתחלה שנברא העולם, נמסרה איש מפי איש, וזה כתוב, יש על זה הוכחות וכו' וכו' וכו'. באים אנשים, לא היו בשום מקום, ומפה היום הם רוצים לחזור אחורה ולהגיד מה הם משערים שהיה ואיך היה, בלי שום ידיעה, בלי שום רקע, בלי שום ממצאים, בלי שום דבר. בכל זה למה? כל מה שדרווין יצא עם התיאוריה זה בגלל שהוא נלחם בכנסייה. הוא לא רצה את הדת. הוא נלחם נגד הדת הנוצרית, וזאת הייתה הסיבה שהוא נתן אלטרנטיבה למה שהדת אומרת. זה כל הסיפור שלו. ועל זה הוא בנה את כל מה שבנה, ועל זה הורידו כבר לגמרי, ולא נשאר כלום. אבל אם אתה רוצה עדיין להזיק בזה, למה לא? תכבד את עצמך במושגים מהאוניברסיטה ותחשוב שאתה מבין. אין שום בעיה.
אם אתה עוזב את הוודאי ולוקח את הספק, זה בדיוק מה שאנחנו למדנו. בריא ושמה, בריא עדיף. כן, תודה. שאלה נוספת, כן, ליהודי שם בצד, תרקום, תקום, קום, תקום, כן. תן לו, תן לו, תן. אחר כך יש שניים, תמתין עם המן. תמתין עם שלך. אני או... דבר. דבר ראשון, חזק וברוך על השיעור, מאוד חזק, מאוד חיזקת אותי. ויצא לי לשמוע שיעור שלך. ובשיעור הזה אמרת שיהודי אתיופיה, 70% מהם לא יהודים. לא אני. הבאתי את מי שאומר. ואם אפשר לדעת, יענו, מאיפה? אתה רוצה שאני אגיד לך מי אמר? אני אוציא לך מי אמר. תגיד לי, הרב שלמה אבינר מקובל עליך? כן. יופי. שאלו אותו, בחטא בתמוז התשעת, ב-11 ביולי 2019, בשעה 10, 24, שאלו אותו על ההפגנות שעשו האתיופים. אז הוא אומר, שאלה, רציתי לומר שאולי אותם מפגינים אלימים אינם יהודים. האם זה נכון שעולים רבים מאתיופיה כלל אינם יהודים? עונה הרב אבינר, לצערנו זה נכון. בערך שליש הם יהודים, שני שליש הם גויים, משלושה סוגים, פלשמורה, שהם יהודים שהתנצרו לפני 140 שנה, גויים נוצרים שהצטרפו להם לעלות, באיחוד משפחות, ואיחוד עם איחוד משפחות וכן הלאה. כל אלה נתונים של הלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אוקיי? זה בינתיים, יש עוד. עוד? לא, זה מספיק, הלמ"ס. אם זה מספיק לי, לא, זה לא הספיק לי. לא מספיק, אז הלמ"ס לא יודע מי בא. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שמנהלת רישום על כל מי שמגיע לארץ לא יודעים מה הם מדברים. זאת אומרת, משרד הפנים שמטפל ובודק כל אחד ויודע מאיפה הגיע ומה לא, לא יודעים. מי כן יודע? מי לא, כן? לא, לא רק לא תגיד לי, מי כן? הוא אומר שזה שליש? הוא אמר שליש יהודים. רגע, שליש... אבל מה הסטטיסטיקה אמרה? בוא מותק, בוא, עזוב את הכיפה, בוא אליי, בוא אליי. לא רוצה. טוב.
מי נמצא פה? בוא אתה חמוד, בוא רגע, אתה יודע לקרוא? כן, בוא רק תקרא את האשר שמה שאני קורא כתוב, בוא. בוא, אני מחזיק פה, תקרא. לצערנו זה נכון? תגיד, כן, בקול. לצערנו זה נכון, בערך שליש עם יהודים. עצור, עוד פעם תחזור. לצערנו זה נכון, בערך שליש עם יהודים. אתה בטוח שאתה רואה מה כתוב? מה כתוב? לצערנו זה נכון, בערך שליש עם יהודים. ומה השאר? שני שליש עם גויים. תודה רבה. ראיתם? כן. טוב, בקיצור... הרב. כן. אם אני... אפשר לחזור לשאלה... נחזור תקמה. לשאלה. שאלתי למה הרוב. למה מה? הרוב, הרוב. מה זה קשור לרוב? זה נתונים. אני לא קובע את הנתונים. והנתונים כמה הם אומרים? 70% גויים. זה הנתונים, לא שלי. של הלשכה חילונית. לא דתיים, לא כלום. הם פשוט מאוד כותבים את הדברים, זה הכל. כן. שלום כבוד הרב, אני רק אחדד, מה שהרב הקריא זה התייחסות של הרב אבינר לגבי העליות האחרונות. היהודי פה שואל את היחס של הרב לקהילה שנקראת בית הישראל, הקהילה שהייתה לפני כ-40 שנה. אני... הרב מקריא שני שליש, שליש. אני... הרב... עניתי על מה שנשאלתי. אז הרב עונה, אז אני עונה על מה שהרב עונה. מאיפה? הרב לוקח מקורות ומציג אותם כעובדות. דעת הרב אבינר... לא הבנתי, על המס... הרב אבינר דיבר... סליחה. על העליות האחרונות שבהן... שבהם יש שאלה. סליחה. אבל האם 70% מקהילת בית ישראל שלומדים כאן, סליחה, הם גויים? אני על המס? אני על המס? על המס לא ענה ב-40 שנה בזה. על המס אמר מה המצב של כלל האתיופים בארץ. זה מה שעל המס אמר. זה לא מדויק. לא אמר בתחום של זמנים. עכשיו אם אתה רוצה אני אביא לך עוד מקור. יש לי שאלה אחרת הרב. לא לא, לפני השאלה האחרת וגם לא קיבלת רשות לדבר, אבל חטפת. עכשיו הנה. לא, זה לא זה, יש לי פה משהו אחר. כתבה, תחקיר בערוץ 20 על קהילת שארית יהודי אתיופיה. הם כותבים מדובר בהונאה, שקר עשור. בכתבה נטען כי חבר הכנסת אברהם נגוסה בארגוני הקרן החדשה לישראל פועלים לעלות לארץ בכל שנה מחדש את אחרוני יהודי אתיופיה. כל הזמן באים את אחרוני, לא נגמר. אחרוני, אחרוני. מדובר בכתבה שקרית ומגמתית, אומר היום נגוסה בשיחה עם יעל דן. אנשים מנסים להתפרנס ולהתפרסם דרך כתבות שקריות. הנושא הזה ייבדק משפטית. מאז שהוא אמר הוא לא בדק את זה משפטית ולא טבע אף אחד. עכשיו יש אחד שקוראים לו הרב מנחם ולדמן, הוא רב הקהילות היהודיות באתיופיה. הוא מתקומם גם הוא לשם הטענות העולות מהכתבה, והוא אומר כך, הייתי באתיופיה למעלה מ-70 פעמים, היהודים שם אומנם התנצרו לפני למעלה מ-100 שנים, אבל לאחר מכן חזרו ליהדות. הוא מסביר, כואב לי לשמוע את הדברים ההזויים וחסרי השער, השחר האלה. יפה? לעומתם, אברהם ירגאי, לשעבר, סגן יושב ראש ארגון עולי אתיופיה, מגבה את הנטען בכתבה, ואומר, הרב ולדמן היה ידיד שלי, לפני 20 שנה הוא אמר לי, ש-60% מהאנשים במרכזי הקליטה הם גויים נוצרים שאין להם שום קשר ליהדות. שמעת? עכשיו רגע, מה אתם רוצים ממני? תריבו איתם.
אני לא הבאתי את הנתונים האלה, אני פשוט ציטטתי אותם. עכשיו אם יש לכם טענה, תפנו אליהם, יש עוד מקורות. כן, תודה, נגמר הנושא. תן לו בבקשה כאן שאלה. חמוד, חצוף, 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 תרגע, אתה לפני יום כיפור. יכול להיות גם גדול מאוד, צריך לקבל רשות. כשאתה תהיה פה אז אתה תיתן רשות. כן, כן, שאלה. שאלה, כן. רציתי לדעת מה היחס של הרב בין השתדלות וביטחון. הרי ביטחון זה אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא ש... להשתדל בעבודת השם חייבים 100%. ביטחון צריך בשם 100%. מה זה השתדלות בשבילך? אמרתי, להשתדל בעבודת השם. מה זה? לקיים תורה. נגיד הרב ארוש אומר שההשתדלות בעצם זה תפילה. זה מה שהוא דוגל בו. בסדר, אז הוא אומר. השתדלות, האם זה מידות, האם זה מעשים? שאלת אותי, אתה רוצה ממני תשובה? כן. אז לא, אל תביא לי מה הוא אומר האחר, מה שהוא אומר האחר, שאל אותו. ולא להתווכח. אז אני מסביר. אוקיי. יש השתדלות ברוחניות ויש השתדלות בגשמיות. מישהו בעל ביטחון משתדל לא להשתדל בגשמיות. שמעת מה אמרתי? אוקיי. מישהו בעל ביטחון משתדל לא להשתדל בגשמיות. זה נקרא בעל ביטחון. למה? הגזרה היא אמת. והיא לועגת להשתדלות. כי מה שנגזר, נגזר. זאת אומרת, אם עכשיו יש יום הכיפורים, וגוזרים עליך בראש השנה ביום הכיפורים, שיהיה לך מזונות, לא יהיה לך גרם יותר מזונות, יכול להיות לך פחות, אבל לא יותר. אם מעשיך ישתנו לרעה, ימעיטו לך. אבל מה שנגזר, נגזר. מה שגוזרים לך חיים, נגזר. כל מה שגזור מן השמיים, ההשתדלות לא תועיל. יש כללה שקוראים לה, בזיעת אפיך תאכל לחם. כיוון שהאדם נתקלל, אז יש את הגזרה הזאת שנקראת השתדלות, בזיעת אפיך תאכל לחם. לא כתוב כמה זמן צריך להיות בגזרה הזאת. אז לכן, כמה שאתה ממעיט, אתה מוותר על כללה. אם אתה רוצה לעבוד 8 שעות, אתה מקולל 8 שעות. אתה רוצה 4, אתה מקולל רק 4. אתה רוצה בכלל לא. אז אתה לא מקולל בכלל, כי זה כללה. זה מאחת הכללות מתוך 40, שכילל הקדוש ברוך הוא את אדם, חווה, נחש ואדמה. זהו. זה ההשתדלות. להשתדל בעבודת השם במצוות, חייב להשתדל ב-100%. לעשות הכל, לא להניח שום דבר למקרה. אם השם רוצה אז אני אהיה ככה, ואם השם רוצה שאני אהיה חכם אני אהיה, ואם הוא רוצה, אין דבר כזה. שם אתה צריך לעשות, והיא רץ למצווה, אתה צריך לרוץ, אתה. אין דבר שיבוא לידך חינם, אתה צריך לעבוד על זה. אבל בגשמיות, הכל מזומן, אפילו תשכב ממוטט בבית חולים, לא יכול לעבוד 5 שנים. יהיה פרנסה לך, לאשתך, לילדים, הם לא ימותו בעקבות זה שאתה לא הולך לעבודה. כמו שאתה רואה כל יום, בתי חולים מלאים, והעולם ממשיך להתנהל. אפילו הבעלים מתים, והנשים מתקיימות עם הילדים. אין שום בעיה, מזונות קצובים. זה לא תלוי, אתה רק שיבר, שדרכו זה עובר. אבל זה רק עובר. זה לא אתה מביא. אם אתה טוען שכוחי ועוצם ידי עשה, לי את החיל הזה אתה כופר. כן. תן לבחור לפניך, כן, לפניך. כן. למה הרב אומר שציונות ודת לא יכולים ללכת ביחד? אני אמרתי שלא יכול ללכת ביחד. הציונות אמרת שהיא לא דתית. הציונות, אתה נגד הציונות. לא, לא. אני לא נגד הציונות, סליחה, אמרתי 1,000 פעם הציונות נגדנו.
אתה אומר שאתה נגד הציונות, אם הציונות נגדנו. לא אמרתי, עוד פעם אתה אומר. אני מותקף, אז אתה אומר שאני מתקיף? עוד פעם, תקשיב. הציונות לא רצתה שיהיה יהדות. יש סרט שנקרא הרצל והציונות. תראה אותו מתחילה עד הסוף. זה דוקומנטרי, עם מקורות. ותגיד לי אחר כך מי רוצה או מי לא רוצה. עכשיו... מי זה הציונות? כאילו, אתה אומר שבן אדם ספציפי שקוראים לו הציונות אמר שאנחנו נגד הדת. לא, לא. ציונות זה הייתה תנועה שהיא קמה באירופה. הלו, מה זה ועד? ועד ארבעת הארצות. תנו לבן אדם דבר. אם לא תבחרו את השליח הנאמן שיגיד את מה שהוא רוצה. הנקודה היא ככה. זה קם תנועה ציונית שרצו להקים מדינה לעם היהודי. לא התכוונו בהתחלה אפילו פה, אפילו באתיופיה. לא משנה, העיקר שחבר העמים ייתן מדינה, מקום ליהודים. זה הכל, זה כל הסיפור. אבל כשיקימו את המקום הזה, זה יהיה בשביל להתנתק מן היהדות. לא להמשיך אותה. תשמע מה אמר הסופר הזז, וכל מה שיש בסרט הזה, תראה את המקורות בדיוק, תבין בדיוק אם תרצה. אז סליחה, אבל הקטע הזה, קודם כל, מה שקרה עם אוגנדה זה הציונות, הציונות רצה להקים בארץ ישראל, ואז הרצל הציע תרעיון עם אוגנדה, ואגב, החרימו אותו, אחרי זה לא נתנו לו להיכנס בכלל לאולם של הציונות בלילה, בחו שם חצי, יותר מחצי מהקונגרס שם. לא נתנו לו להיכנס, אז אי אפשר להגיד שלא רצו בארץ ישראל, והמטרה היא לא את החילונות, לא, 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 זה לא תלוי מה אתה רוצה. חבר העמים יחליט אם תהיה מדינה ואיפה תהיה. מטרת הציונות הייתה להקים את זה בארץ ישראל. לא, זה לא נכון, אבל לא משנה. בסדר אפילו, נגיד רצו, אז מה קרה? רצו על חשבון היהדות, שלא יהיה... לא רצו את זה חשבון היהדות, רצו שלא תהיה אנטישמיות. אתה לא יודע אבל את ההיסטוריה, דחילה. למדתי את זה. בדקתי את זה ו... תראה מתוק, תראה את הסרט הרצל והציונות. אם היה זמן עכשיו אתם תסכימו, אני אפתח לכם את הסרט ואחרי זה נשאל אתכם מה אתם אומרים. מי אמר שהסרט צודק? אתה... זה תיעודי, תיעודי עובדות. אם יש עובדות, אם שומעים מה הוא אומר ביומן שלו, מראים לך את היומן בדף, כל מה שאמר, כל מי שאמר, אז מה אתה רוצה יותר טוב מזה? אתה רוצה לדעת האמת? בבקשה תתמודד. אבל אם אתה רוצה להגיד מה שאתה רוצה, יערב לך. אבל אתה אומר שהציונות... אני לא אומר כלום. אני אומר שהציונות... הסרט אומר שהציונות רצה להקים פה מדינה חילונית, נגד הדת, להתנתק מהיהדות. שלא יהיה יהודי גלותי, עד היום הם אומרים. מדינה חילונית דמוקרטית. שמעתי את זה לפני שבוע, לפני שבועיים. זה ליברמן. חילונית, חילונית, בלי דתיים, בלי קיצונים, בלי משיחיסטים, בלי תנך, אל תבלבל את המוח, תן לי מדינה ככל הגויים, מדינת כל אזרחיה. זה מה שרוצים מההתחלה, וזה כתוב במגילת העצמאות, מדינת כל אזרחיה. זה לא כתוב במגילת העצמאות, כתוב, נו. מדינה יהודית שתכיל את כל אזרחיה. די, נו, טוב, מוטי. כתוב שם את כל ערכי היהדות. מתוק, תתבגר עוד שנתיים, תקרא עוד פעם. איפה התשובה פה אבל? תן לילד פה המתוק, בבקשה. תן לילד פה. כן. איפה הלכת? אני רוצה לשאול שתי שאלות את הרב, שהם שניהם קשורים לאותו עניין, שהוא העלה מקודם, אבל אני רוצה לדבר על זה מזווית אחרת. כן. דבר ראשון, אני רוצה לדבר עם הרב על ציונות, לא ציונות, שציונות בהיסטורית, הציונות... התנועה החילונית. שהובילו את האנשים כמו הרצל על ציונות שמופיעה בתנ״ך, ציונות שהיא מצוות עשית מדאורייתא לפי שיטת הרמב״ן. למה הרב נגד זה? למה הרב נגד שאנשים יהיו בעד המדינה? וזה דבר אחד. לא, לא הבנתי מה אתה אומר, אתה כל כך מהר מדבר. תקשיב רגע, אתה אומר שאני נגד המדינה? אתה אמרת עכשיו שאני נגד המדינה? כן. אני אומר לך מפורש, אני לא נגד שום מדינה, לא בארצות הברית, לא בישראל ולא בהונולולו, אבל אם המדינה נגדי, אני מביע את דעתי נגד מה שהיא נגדי, אבל אני לא נגד. הנה אני פה, לא עזבתי אותה. אם הייתי נגד, לא רוצה להיות פה, הולך לשוויץ, אחלה מקום. מה אני צריך להיות פה?
אבל אני פה. למה אני פה? כי זה ארץ ישראל. אם תהיה מסגרת מדינה או לא תהיה מסגרת מדינה, הארץ הזאת שייכת לאבותיי ואבות אבותיי, ואני פה מכוח זה. הבנת? אז זהו, אז אני לא נגד. אז לפי זה אני רוצה לשאול את הרב, למה הרב מתנגד לזה שאנשים שלומדים בישיבה ילכו לצבא? מי אמר לך שאני מתנגד? מכל הם הראו כאן סרטון שאמר בפירוש שהרב אומר שהוא לא מסכים שאנשים שהם נמצאים בישיבה ולומדים תורה, שהם לא ילכו לצבא. לא, שאתה תכריח בן אדם. אם אדם רוצה ללכת לצבא מרצונו, אף אחד לא יכול למנוע מאדם גם להיות חילוני וכופר. התורה אומרת ובחרת. נכון שהיא רוצה שהאדם יהיה דתי והגית בו יומם ולילה, אבל היא לא כופה, היא לא מכריחה, היא לא אונסת. אנחנו לא יכולים לאנוס אנשים, אבל התורה רוצה שהאדם יעסוק בתורה תדיר. ואם הוא עוסק בתורה תדיר, אמר הרב קוק באיגרת שאלה שנמצאים בישיבה הם יותר חשובים מאלה שנמצאים בקו הקדמי. אז זאת אומרת, אם הרב קוק אמר, מה אתה רוצה ממני? אז מה הוא רוצה, שלא ילכו או כן שילכו? אני רוצה להגיד שאלף, לפי חלק מהשיטות בפוסקים, לא רק שיטות, כן? שיטות כמו הרמב״ם ועוד כמה פוסקים. מה אומר הרמב״ם? מה אומר? הרמב״ם שיש מצווה של יישוב הארץ, חלק מהמצווה. מי אמר שלא לבוא להתנחל בארץ, לגור? יש מצוות ישיבה, שזה לבוא להתנחל ולגור בארץ. הלו. ויש מצוות ירושה. ירושה זה לבוא ולכבוש את הארץ. מתוק, מה שמך? שמואל. שמואל. מה שאומר הרמב"ן שיש מצוות יישוב ארץ ישראל, שאדם הדר בחוץ לארץ יעלה לארץ וידור בארץ. זה הכל מה שהוא אמר. על זה יש מאות פוסקים שכתבו נגד, ואני לא אומר אותם. אני מסכים עם הרמב"ן. איך אני מסכים שיש מצווה, ואני אומר לכל אחד שנמצא בחול לבוא לארץ ישראל, שמע את ההרצאות שלי. כל מי שנמצא אני אומר לבוא, לא רק אני. הרב קניבסקי אומר גם כן, אפילו אם הוא נותן שיעור שם, הוא אמר לכמה אנשים לעלות לארץ. אז זאת אומרת, אין לנו בעיה עם ארץ ישראל, אבל אם המדינה רוצה להקוף עלינו חוקים אנטי דתיים, ורוצה, לא אכפת לי המרחב הציבורי, אני גם לא מתערב בזה, אבל אם הם נכנסים לחלק היהודי שלי, שאני צריך לקיים תורה ומצוות, והם רוצים להחיל עליי את הדינים שלהם, על זה אני מתנגד. כמו שאם הייתי באמריקה והיו אומרים לנו היהודים, אל תניחו תפילין, אל תשמרו שבת, אל תעשו ככה, אני זכותי להתנגד לדבר הזה. זה לא קשור שאני בעד או נגד. אני בא עם זה שהרב אומר את זה ככה, אני רוצה להגיד שיש גם עניין דווקא ללכת לצבא, וגם אנשים שלא נמצאים דווקא ללכת. איפה כתוב את דווקא? יש שתי, זה לפי הרמב"ן. מה שהרב אמר, שהרמב"ן אומר שהמצווה היא רק לעלות לארץ ולגור בארץ, זה לא נכון. יש המשך לרמב"ן, הרמב"ן שם אומר שיש גם מצווה להוריש את הארץ, שהארץ תהיה בריא. אבל זה נעשה כבר על ידי יהושע בן נון, דחילק, תהיה בריא. הלו, הלו, הלו. יש הרמב״ם. אתה מכיר את הרמב״ם בסוף שמיטה ויובל? Yeah. מה הוא אומר? בסוף שמיטה ויובל, אתה אומר שאתה מכיר. מה? אתה לא זוכר הכל. בסדר. אתה רוצה שאני אקריא לך מה אומר הרמב״ם? אני אקריא לך מה אומר הרמב״ם. הרמב״ם אתה שומע? ולמה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתה עם אחיו?
מפני שעובדה לעבוד את השם, לשרתו ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, לפיכך הובדלו מדרכי העולם. על מי מדובר? שבט לוי וכל השאר שעומדים תורה. יפה. אבל כל זה במלחמת רשות, במלחמת... אפשר לדבר? אפשר לדבר? תחמוד. עכשיו ממשיך ואומר, הובדלו מדרכי העולם, לא עורכין מלחמה כשאר ישראל, ולא נוחלין, ולא זוכין לעצמן בכוח גופן, אלא הם חיל השם שנאמר, ברך השם חילו, והוא ברוך הוא זוכה להם, שנאמר אני חלקך ונחלתך. עד פה בסדר? ממשיך הלכה 13. ולא שבט לוי בלבד, אלא אפילו שמואל, כל איש ואיש מכל באי העולם אשר נדבה רוחו אותו והבינו מדעו להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו לדעת השם, והלך ישר כמו שעשהו אלוהים ופרק מעל צברו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים, ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו כמו זיקה לכהנים ללוויים, כמו שאמר דוד, אדוני מנת חלקי וחוסי אתה תומך גורלי. אז לא רק שבט לוי, אלא כל איש ואיש מכל באי עולם אשר נדבה רוחו אותו, הרי הוא לא עורך מלחמה. עד פה הבנת? הבנתי. אז מה עדיף לפי הרמב״ם? מה עדיף? ללמוד תורה. קודם כל מה עדיף? ללמוד תורה. תודה. אבל... אתה לא שומע אותך בכלל. כן. אבל זה במלחמת רשות, אבל במלחמת מצווה... מה, מה, דבר לאט שאני אשמע, ראית... זה במלחמת רשות, אבל במלחמת מצווה... איפה קראת? כמו... מה? איפה קראת פה ברמב״ם? זה הלכה מפורשת, ברור הלכה מפורשת. הלו, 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 מלחמת מצווה, שמואל, שמואל, מלחמת מצווה זה נקבע על פי נביא או על פי הקדוש ברוך הוא, לא על פי הגנץ מייסה ולא על ידי ביבי. מלחמת מצווה נקבעת רק על פי נביא, הבנת? זאת אומרת, אתה צריך להבין, אם תהיה מלחמת מצווה, הלו? הלו? אני מרב. עכשיו אתה לא מדבר על מלחמת מצווה שאנחנו באמצע מלחמת מצווה. אתה מדבר לך תחילה ללכת לצבא. אתה אומר שיש מצווה ללכת לך תחילה, אפילו אם לעולם לא יהיה מלחמת מצווה, אפילו אם יהיה בעוד 5 שנים. אתה אומר לך תחילה יש מצווה, החלטת שיש מצווה, ללכת לצבא. הראה נינה בקשה איפה היא כתובה, אני הראיתי לך איפה, תראה לי את שלך. יש לי מה להגיד לרב, אבל אמרו לי כבר לגמור. ברור, נגמר, תודה. כן, ראש הישיבה רוצה לשאול. שלום הרב, קודם כל תודה רבה לרב על ההרצאה ועל השיעור. דבר שני, חשוב לי... מה ש... לא שומע. מה ש... לאט. לא, צריכים לשמוע. תביא לי את מה שהכנת לי קודם. מערב אלישי. כן. לא, חייבים עם מיקרופון. הנה הוא מדבר, נו. טוב. א', אמרתי תודה רבה לרב על ההגעה ועל השיעור. דבר שני, מה שהעיר הרב אסף טבעי, חשוב רק שהרב יבין את הנקודה. הרב אבינר עצמו יש לו בת שנשואה לאברך אתיופי. ומה שהרב אסף ניסה לזקק ולחדד, שיש קהילת ביתא ישראל, שעליה גם הרב עובדיה פסק שאין פקפוק, וגם פה בישיבה, הרב דרוקמן, ראש הישיבה שלנו,
גם הוא מתנהל כך, ביחס לבית הישראל ולא ביחס לעליות היותר מאוחרות, אבל זה לא הנושא. אני רוצה לשאול את הרב שתי שאלות, אחת שאלה אישית ואחת שבחורים ביקשו שהרב יתייחס. שאלה ראשונה, הרב שומע אותי טוב? כן. אם הרב יכול להסביר, כיוון שאני מניח שהרב יותר בגישה הזאת, פה בישיבה מחנכים את הבחורים שהמדינה היא התחלת דגאולה. מהסיבה הזו אנחנו חוגגים את יום העצמאות, גם באמירת הלל. אם הרב יכול להסביר, למה כל הניסים שאנחנו זוכים לראות בדור שלנו ב-70, 80 שנה הללו, הם לא מספיק משמעותיים כדי שבהשקפה של הרב זה לא התחלת דגאולה. שזו השאלה שאני שואל. די, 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 עצור. עכשיו נענה קודם. אז קודם כל, אני לא רציתי להכעיס קודם, אבל אני אגיד לכם רק שנייה דבר אחד. מעלילים עליי עלילות, אני אוהב את זה, זה נחמד לי. אבל אני אגיד לכם דבר אחד. בוא רגע אתה, בוא, כן. אתה אתיופי, נכון? בוא. יש שם עוד אתיופי, נכון? בוא. הנה, יש שלושה אתיופים, בוא. יש עוד. כל אלה אתיופים שלי. בעלי תשובה שלי נמצאים אצלי בקהילה. אז אתיופים אצלי מקובלים בלי שום בעיה. זה אחד. הם עברו גיור לחומרה, שלא יהיה שום צד של ספק לגביהם בשבילם, לא בשבילי. לגביהם בשבילם. זהו, זה אחד. אז מי שחושב שאני נגד אתיופים, טועה, והם חשובים אצלי, לא פחות מאחרים, במקרים מסוימים גם יותר. אבל, אני מקריא לכם פסק הלכה של הרב אליושיב. זה לא אני, הוא אשכנזי, נכון? הוא לא כמוני. מה אומר? כותב דוב הלברטל, הרב אליושי פסק, לא מצרפים אתיופי למניין. מה פירוש? אם אתה לא יודע שהוא ודאי יהודי, אז הוא כמו ספק שנכנס חילוני, שיכול להיות שהוא מחלל שבת והוא לא מצטרף למניין. מה הבעיה? לא הבנתי מה הבעיה. כל ספק, אפילו ביהודי, יהודי אשכנזי, תימני, ספרדי, אם הוא ספק מחלל שבת, אנחנו בבעיה לעניין צירוף למניין. מה זה קשור? כאילו מישהו יוצא נגד האתיופים? אדרבה, מישהו יהודי, זה לא משנה לנו מה צבעו, לא משנה לנו מאיפה הוא בא, הוא 100% יהודי. אבל אם אנחנו לא יודעים, אז מה אתה רוצה שנעשה? זהו, זה לגביו. עכשיו לגבי השאלה שלך. היות ויש הרבה ניסים בארץ מאז קום המדינה, כמו שאתה אומר וכו', זה ראיה להתחלת דגאולתא? לא. במדבר עם ישראל חטאו 10 פעמים, ועבירות חמורות שקילו אותם, את כל ה-600,000 שיצאו, ונעשו ניסים כל היום. לא הפסיקו רגע. המן לא הפסיק לרדת רגע. אפילו שעבירו את פסל מיכה. זאת אומרת, מופתים באותות, זה לא נעשה בגלל שאנחנו ראויים. כל עם ישראל במשך כל הגלויות הוא לא ראוי. למה הוא בגלות? למה עד עכשיו לא נבנה הבית? בגלל שנאת חינם אז אנחנו ראויים? לא. אבל יש התחייבות לבורא אצל האבות הקדושים שהוא הבטיח לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, ולכן נישט ברירה. הקדוש ברוך הוא בשביל להחזיק אותנו קיימים נגד כל שנאת הגויים שבכל יום עומדים עלינו לחלותנו, בדרך הטבע אי אפשר לעמוד, חייב להיות ניסים מהבוקר עד הערב על ניסיך ונפלאותיך שבכל עת, לא רק פה בישראל, גם עם United States of America, גם באוסטרליה יש ניסים ליהודים, בכל מקום, בגלל זה העם הנבחר. זה לא קשור למדינה, הפוך, אם זה בגלל המדינה אז המצב שלנו היה צריך להיות הרבה יותר טוב לכאורה, עוד יותר טוב. אבל מה אתה רואה? שכנופיות קטנות שהתחילו פדיון, ואחר כך נהיו חמאס ואשף, ואחר כך חיזבאללה וכל מיני שמות, ומאות שמות כבר של כנופיות, מקיפים אותנו, אנחנו בגטו, בגטו מוקף. ים בחצי מיליארד מוסלמים ששונאים אותנו, מה אתה רוצה שזה יתקיים בלי ניסים? אין דבר כזה. זאת אומרת, זה לא מחייב בכלל, לא התחלת ולא כלום. שאפשר, אם נעשה תשובה רגע עכשיו, עם ישראל יעשו הרגע, או כנישת אחד האחת תהיה ראויה, נוכל לגאל ברגע, בלי קשר, זה לא קשור למדינה. זה יכול להיות ש...
כקבוצה של אנשים בברוקלין יושבים עכשיו וקיבלו עליהם חברות ועושים את מה שצריך, מה שאמר רבי אליעזר רבי עקיבא, ועם ישראל יגאל בגלל הברוקלין, לא בגלל ישראל. מה זה קשור? עם ישראל זה גוף אחד בכל העולם, לא משנה איפה הם. זה פזורה ישראל. תודה רבה רבה. אני שאלה שנייה, אני חייב להגיד ביושר שאני לא שומע הרבה את הרב, כלומר שימעו של הרב יוצא. כשפרסמנו שיש שיעור של הרב בישיבה, אני קיבלתי תגובות מאוד מגוונות, ואני שואל את הרב בעיקר סביב נקודה שפנו אליי אנשים. הבעיה העיקרית, אם רוצים לתאר באופן כללי, שיש לנו היום לציבור הדתי וגם הציבור החרדי, נקרא לזה עזיבת הדת. מה יש? עזיבת הדת, דת נשים, כן. מה שנקרא. נשירה, מה שקורה. נשירה, מה שנקרא, נוער הנושר. האם הרב לא חושב שזה שהרב נמצא הרבה פעמים במאבקים עם רבנים, במלחמות עם רבנים ויוצא נגד רבנים, זה גורם לחילול השם, שבסופו של דבר גורם לנוער פחות להידבק בתורה או במצוות, כי הם לא מצליחים להבין או את הזלזול ברבנים האחרים, או בכלל מחלוקת קשה לתפוס. גם לתלמידי חכמים יותר גדולים קשה לנו להבין לגמרי למה תלמידי חכמים לפעמים תוקפים זה את זה בחריפות גדולה. וכשזה מתפרסם מאוד, אני אומר לרב, פנה אליי, תלמיד חכם חשוב פה ביישוב, אומר לי, אתה מביא רב שמשמיץ רבנים אחרים? אמרתי יותר, אני לא שמעתי, דיברתי עם העוזר של הרב, הוא אמר לי, הרב לא משמיץ רבנים, פה הוא לא משמיץ רבנים, יש לו מאבק עם רב מסוים. אז אני שואל באופן כללי, כי הרבה שאלו אותי על זה. שמעתי, תודה על השאלה ואני אענה לך. קודם כל, כשיצאו נגדי כל הרבנים, כל אלה שבאו אליך, רצו אליך גם כשהם יצאו, איך הם יוצאים נגד אדם שעושה כל כך הרבה בשביל עם ישראל, 40 שנה והחזיר מה שלא החזירו מאז חזקיה הנביא, הם באו אליך? לא באו אליך. אפילו לא שמעת עליי. אבל בסדר, לא נורא. אחרי הבחירות, כשאני החלטתי שאני הולך לבחירות על פי הוראה של הרב שטיינמן, אז מפלגה בשם ש"ס, עם כל רבניה, החליטו למחוק אותי. זה הכל, פשוט למחוק את האיש, הוא לא קיים, הוא כלום, הוא קורח, הוא עדתו, הוא הכל, את כל השמות אמרו, ישו אמרו, הכל אמרו עליי, העיקר שלא יהיה לו קולות. זהו. שנתיים שתקתי, והם המשיכו, וממשיכים, בעד היום כבר עברו 6-7 שנים, קוראים מודעות שלי בכל מקום וכו' וכו'. אחרי שנתיים, בירושלים, בהרצאה הגדולה, אמרתי, רבותיי, עד כאן, מעכשיו אני לא שותק, אם תמשיכו, אני מתחיל. אבל, לא כמוכם, אתם קיללתם אותי, ימות ולא יקום, יישרף ובתורה שלו, ימח שמו, כללות שאפילו בשוק לא מקללים דברים כאלה, ואני מדבר איתך על הרב שלום כהן, הרב אלבז, אני מדבר איתך על האנשים הכי בכירים בצפרדים, והכל מוסרט, הכל מוקלט. אז החלטתי פשוט להעמיד אותם במקום על פי הלכה בסימן רנק ביורה דעה. שם כתוב שאם אדם אין לו עירת שמיים ועובר על אחת מהמצוות, הרי זה קל שבציבור, תלמיד חכם שעובר על מצווה מן התורה או אין לו עירת שמיים, האדם הזה קל שבציבור. זאת אומרת, אתה לא צריך להחזיק ממנו רב, הוא לא רב, הוא קל שבציבור. אז מראובן אלבז, אחרי שהוא אמר לי מה שמו, אמרתי לו רובי. דוד יוסף שיצא נגדי ודיבר עליי דברים קשים ביותר בבית כנסת יביע עומר 3 פעמים, קראתי לו דודי. אז זאת אומרת שאם האנשים האלה יכולים להעיז לפתוח את פיהם, אז אני מחזיר להם בדיוק בגובה שלהם. זהו, זאת התשובה. ואני מודה לכם על ההזמנה, ותודה רבה על האפשרות. תהיו בריאים, לילה טוב.